לכל פלסטיני שנאבק נגד הכיבוש. עכשיו, באמת, את שואלת אותי, תגני על כל אחד, על כל פלסטיני, שכל פעולה שהוא עשה יותר מיופייפת, פחות, יותר מעוררת מחלוקת, פחות, אין, זה בכלל לא משנה. ישראלי אין לו שום מעמד לגיטימי להתווכח עם הפלסטינים, איך הם מנהלים את המאבק שלהם. את נראית לי כמעט מזדהה איתם. אין הפוגה בגל הטרור, היום שלושה פיגועים בירושלים, אחד הפצועים בן 13, מצבו קשה, אחד הדוקרים בן 13. שני מחבלים חמושים בסכינים יוצאים למסע דקירות. שמעתי לצערי את דבריה האומללים של עורכת הדין לאה צמל. יש כאן ניסיון נואל. אנחנו סומכים על יושרו של בית המשפט. ועל האינטגריטי שלו. דלת מאפיה! שום אופן לא יכולה להבין אותך. אבל זה בסדר, לא? כדאי לך להתחיל לנסות להבין אותי, בגלל שאני מבחינה הזאת, אני העתיד. זאת אומרת, כשהשאלות שהיום עומדות בפרק בפוליטיקה הישראלית ובקיום הישראלי יעמדו על הפרק עוד הרבה שנים, ואם תנסי לחשוב על מה שאני אומרת, תראי, אולי יש משהו בדבריה. תודה רבה לך, לאה. בבקשה.